Thank you.
כאן כל המוזיקה, לילה טוב לכם ממועדון שבלול ג'אז בתל אביב, חי מסביב לחצות, אנחנו כאן כרגיל בימי חמישי, והערב עם ההרכב הצעיר, אפשר לומר, של שם. הסקסופוניסט אסף חריס, ערב טוב אסף, ברוך ערב הבא. ערב טוב רוני, איזה כיף להיות פה. כיף שאתם כאן, תכף נדבר על מה מביא אתכם לכאן, ונציג את הנגנים שאיתך, גיא מוסקוביץ' בפסנתר, שוליק, אפשר להגיד? זה כבר השם שלך כאן בתוכנית הזאת. ערב טוב. ערב טוב לניצן בר, גיטרה. אלון ניר, בס. ודוד סירקיס על הטופים. חמישיית אסף חריס. עם אלבום שהקלטתם בתקופה האחרונה, בשנה האחרונה. כן, הקלטנו אותו, האמת, לפני 10 חודשים כבר. הזמן עבר מהר, בין הסגרים. כן, זה אלבום ש... קודם כל זה הרכב שהולך הרבה זמן. אתם חברי ילדות, נעורים, רובכם. נעורים, כן, מנגנים המון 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 זמן, באמת. וגם המוזיקה הזאת, וגם מוזיקה קודמת שלי, גדלה אצל החברה האלה. סביב ההרכב הזה. כן, לגמרי. וכשהקלטנו את האלבום זה היה... זה הרגיש מאוד מאוד נכון. בזמן הזה ובסיטואציה הזאת ש... הזמן והסיטואציה, אנחנו עדיין בהשפעת שנת הקורונה. לחלוטין. שעליך ובכלל באופן כללי על נגני ג'אז ישראלים שנסעו ללמוד ולהתקדם בניו יורק, פתאום בא איזה קאט, ומצאתם את כל החבר'ה חזרו לארץ כמעט בבת אחת. ממש ככה, זו סצנה ענקית שהייתה בניו יורק, פשוט הוא עברה לפה. בכל מקרה, כן, סצנה שלמה פשוט עברה לפה בבת אחת, וזה היה גם מדהים וגם מאוד מבאס, כי וזה האמת, הקטע שניגענו עכשיו ממש מדבר על זה, הוא נקרא הלן קורט 2020, הלן קורט זה השם של הבניין שלי בברוקלין. וזה מתאר את התקופה שהייתי שם, ממש לפני שנה, האמת בדיוק, יחד עם גיא, הפסנתרן פה, ונקלענו לסיטואציה הזאת של הקורונה ושל ה-BLM, והמון המון בלגן שקרה סביבנו, ובעצם לא יכולנו ממש לצאת מהבית. וזה ממש מתאר כן, את העניין הזה. כן, בניו יורק ממש... אנשים לקחו על עצמם את העניין הזה של להישאר בבית. כן, בזמן שהיינו שם, התקופה הזאת גם היה עוצר לילי, שזה משהו שלא היה שנים, כאילו עשרות שנים, אני חושב, בניו יורק. זהו, זה על התחושה הזאת. לי הקטע הזה נותן איזושהי הרגשה של בלד החורפית, אבל החורף הזה הוא גם חורף במלוא מובן המילה. כן, כן, הוא מסתיים באיזושהי תקווה, האמת. כן. הקטע ששמענו בסוף, זה קטע שנכתב יותר מאוחר, והצטרף ליצירה הזאת. האלבום נקרא Walk the Ducks. Walk of the Ducks, כן. Walk of the Ducks. כן. הליכת הברווזים הזאת, מה... כן, האמת שזה סיפור מעניין. ספר? אני אספר. Walk of the Ducks, קודם כל, זה קטע מוזיקלי שנמצא בתוך האלבום, ואנחנו מערכים בו גם שני חברים טובים, יובל דרבקין ויונתן כהן, על סקסופונים. ובעצם... הקטע הזה כתוב, נכתב על חוויה מאוד מטורפת שהייתה לי. לילה לפני שאני עזבתי לניו יורק, לפני 3 שנים כבר, ישבתי עם חברה שלי ובעצם נפרדנו יום לפני שטסתי, והיום אנחנו ביחד, אפשר לרגע. אבל כן, ישבנו על גדות הירקון, שזה היה ממש ליד הבית שלנו, ופתאום מתוך... היינו בעצבות ובתחושה הזויה, ופתאום יצאו 5 ברווזים מהנהר, ופשוט התהלכו להם ברחוב של רחובות תל אביב, ויש גם, וצילמתי גם הרבה תמונות של זה, זו הייתה חוויה כאילו, סוג של התערבות קוסמית כזאת. וזה גם הקאבר של האלבום, התמונה הזאת של הברווזים האלה, שבעצם מתאר את ההתחלה של המסע שלי לניו יורק. טוב, אנחנו נדבר על מקורות ההשראה והיצירה, אבל בעיקר נאזין לקטעים שאתה הלחנת מתוך האלבום החדש, חמישיית אסף חריס, כאן חי מסביב לחצות. האזנה נעימה. תודה רבה.
הזמן לציין את הפרס, פרס ג'ון קולטריין שקיבלת. כן. בשנה שעברה, במסגרת הלימודים, נכון? שסיימתי את הניו סקול, קיבלתי פרס על שם ג'ון קולטריין, קיבלו משהו כמו 10 תלמידים. כן, השם הזה ג'ון קולטריין. השם עושה, כן. אבל זה תמיד נעים לקבל פרסים. אין ספק. אני שומע במוזיקה שלך, שוב, גם את הבסיס, אבל הרבה מאוד דווקא השראה מקומית ישראלית. במלודיות יש, כמו שאמרת, הרבה רגש. אין ספק. וזה משהו ש... רגש מקומי שלנו. נכון. אז בואו נמשיך. מה יהיה הקטע הבא? בואו נמשיך. אני רק אספר על השני קטעים האחרונים. הקטע השני היה Reconnecting, שזה קטע סוג של... שיר געגוע מסוים שכתבתי שם, והקטע האחרון שניגענו, שהוא גם באלבום מקבל צבעים אחרים, משום שהוא משולב ביחד עם הפגנות. למרות שהוא מתחיל עם סולו טופים, שזה... הוא מתחיל עם סולו טופים בתוך הפגנה. אוקיי, אני הלכתי והקלטתי הפגנות. טוב, תכף נצא להקליט פה איזה משהו. אין בעיה. אבל בכל מקרה זה... זה קצת אקטואלי, הקטע הזה, אני לא ארחיב יותר מדי. והקטע הבא? הקטע הבא נקרא Longing, שהוא גם שיר געגוע, והוא יותר... אתם תשמעו. תודה. חמישיית אסף חריס, חי מסביב לחצות, כאן בשבלול ג'אז בתל אביב.
דיברתי קודם בהתחלה על איזושהי אווירת חורף שיש בזה, אז למרות שאני יודע שלקטע ששמענו קוראים Will She Shine, ואנחנו לקראת הקיץ, אבל איזושהי עננה יש על ה... על ה... בסך הכל כשמקשיבים לאלבום, גם בהזנה המוקדמת ש... של קטעים ששלחת לי. כן. ועכשיו איכשהו העננה הזאת קצת מתפזרת. מה התוכניות קדימה, מכאן והלאה? למה הכוונה? אתה חוזר לניו יורק, לא השלמת שם את התהליך? אני מתכוון לחזור לניו יורק, כן. זה ייקח טיפה זמן, יש לי פה כמה דברים שאני עושה כרגע. כל מיני פרויקטים, גם עובד על האלבום ועל ההוצאה שלו וכל העניין הזה. ויקח עוד כמה חודשים, אבל אני מאוד מאוד, מאוד מתגעגע ומאוד רוצה לחזור לשם. חסר לך? כן, חסר. תראה, החברים פה, אבל האנרגיה, האנרגיה של ניו יורק, זאת שאנחנו כל כך, אנחנו רק שומעים עליה, וכשאנחנו שם אנחנו מבינים על מה דיברו, היא חסרה והיא לא נמצאת בשום מקום, לצערי. תסביר קצת יותר, כי יש... אין בעיה. בתור מי שרואה את הדברים מכאן, יש פה... בתנועה כזאת או אחרת, מוזיקאים נפלאים שכל הזמן יוצרים אווירה מאוד יצירתית, הפריה הדדית, החיבור ביניכם הוא דוגמה נהדרת לזה. ובכל זאת יש את הכמיהה הזאת, נכון? תראה, זה שהעניין הזה של הסצנת הג'אז בישראל היא בכלל איזשהו נס די מטורף, ויחסית למקומות אחרים בעולם זה מקום מדהים לנגני ג'אז, אבל אני חושב ש... ואני פשוט יודע מהניסיון שלי, שאני מוצא את עצמי פה יותר עצלן, פחות עובד קשה, כי בניו יורק אני הולך להופעות, ואני רואה כל יום סקסופוניסט שיכול לבעוט אותי מהבמה בשנייה. אז, ברמה הזאת, ברמה של עבודה על הכלי, של עבודה אינדיבידואלית, כן, שלך על הכלי. נכון, וגם... הגודל והכמות, ובכלל המוזיקה הזאת, מוזיקת הג'אז, היא לא מפה, בסופו של דבר. וכמו שדיברנו קודם על ללמוד את המסורת, אז כדי לחיות את זה, אתה צריך להיות במקום שבו זה באמת חי. ופה יש אמנם המון מוזיקאים, אין המון מקומות לנגן בהן, כמות הקהל שצורך ג'אז פה בישראל הוא איזו נישה מאוד מאוד ספציפית, ולמרות שזה יפה לראות שיש גדילה בעניין הזה. כל הזמן. כל הזמן. ושוב, התנועה של אנשים כמוכם, נכון. הלוך חזור, מרעננת ותמיד מביאה את המשהו הנוסף, את הערך המוסף למוזיקה, כמו שהיה כמו שהיה בשעה האחרונה, עם המוזיקה המקסימה שלכם. אוי, תודה רבה. חמישיית אסף חריס, תודה רבה. אסף חריס סקסופון. גיא מוסקוביץ' פסנתר. ניצן בר, גיטרה, יש לי הרגשה שאנחנו ניפגש בקרוב. אלון ניר, בס. ודוד צירקיס, תופים. תודה רבה רבה לכם. בהצלחה, אנחנו ממתינים לאלבום Walk of the Ducks, גם להשמעות אולפן רגילות. היה ממש כיף, נודה גם לאנשים שעושים את השידור הזה יחד איתי, למתי אליהו, סאונד והקלטה, אור בן אסולי, צילום וידאו, טל אנגל, מנהל אחראי שבלול, תודה רבה למועדון שבלול ג'אז, שמארח אותנו באופן קבוע, כאן בימי חמישי מסביב לחצות, חי משבלול, אני רוני ורטהיימר, ואנחנו עם עוד קטע אחד לסיום. מה זה יהיה? הקטע נקרא Zoom Out, הוא נכתב בסגר הראשון, כשהתחלנו כולנו להיות בזום, בתוכנה זום, וגם... ועכשיו אנחנו יוצאים. נכון. יוצאים אל החופש, בלי מסכות. נכון. אז שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. תודה שבאתם. תודה רבה לך, רוני, שאירחת אותם. העונג שלי. תודה רבה.